תראו איזה הבדל, נקי. לא, אני מצלם, תראו את ההבדל. תראו, זה פה נקי ופה מלוכלך. שימו לב. שימו לב להבדל. שזה פה נקי ופה מלוכלך. סתם, זה החרדים האלה, משהו, לא? מהחלונות. יפה. תראו את ההבדל, פה מלוכלך מאוד, ופה נקי מאוד. ממש רואים, רואים את ההבדל. מה אתה עושה? לא תעבוד גם בקורונה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? גם בקורונה עובדים. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? עם ניקוי הורדת מטחים מהשפה, עם מצב חדש, זה נקיף.